שלום. במהלך הקורס אנחנו נעבור על המחלקות השונות של החולייתנים. אבל קודם כל אנחנו צריכים להגיד מהם החולייתנים. אנחנו צריכים להפעיל את החולייתנים. אז אולי נציין שבחולייתנים יש לנו מגוון עצום, יש לנו קרישים, יש לנו דגי גרם, יש לנו עופות, יש לנו תנינים, יש לנו תנים, יש לנו הרבה דברים. אבל מה הם? והחולייתנים הם למעשה קבוצה של בעלי חיים ששייכת לקבוצה קצת יותר גדולה, שאלה הם המיתרניים. איפה שיש לנו כאלה, מיתרניים כאלה שהם לא חולייתנים. מהם התכונות שמאפיינות אותם? את כל המיתרניים, אחת, יש להם מיתר גב. מיתר גב שמהווה איזשהו שלד פנימי, דבר שלא קיים בכל אלה שאנחנו מכנים אותם חסרי חוליות, כמו למשל פרוקי רגליים, חרקים, מדוזות, תולעים למיניהם, רקיחות וזה, שם אין. רק במיתרניים יש לנו את המיתר גב הזה עם שלד פנימי. בנוסף לזה, יש לנו צינור עצבים, גבי וחלול, שבחלקו הקדמי, בראש, הוא הופך למוח. וזה, שוב, להבדיל מכל אלה שהם לא מיתרניים, שאצלם יש פס עצבים בצד הגחוני. מה עוד? בעוברים של כל המיתרניים יש לנו סדקי זימים שמתפתחים. בבוגרים אחר כך, במהלך התפתחות העוברית, בחלק זה נעלם, אצלי כבר אין. והתכונה הרביעית היא שקיים זנב פוסט-אנלי. זנב שהוא נמצא אחרי פי הטבעת, דבר שקיים אך ורק במיתרניים. ואני רוצה לציין שבעקרב, מה שאנחנו מכנים זנב, זה לא זנב, זה פשוט בטן, בטן דקה יותר. למה? כי פי הטבעת נמצא קרוב לעוקץ. אז זה תכונות של המיתרניים. אז מה כן מבדיל את החולייתנים מיתר המיתרניים, אלה שהם פחות מפותחים? שתי תכונות בעיקר. אחת, יש להם גולגולת. שתיים, יש להם חוליות. בגלל זה אנחנו קוראים להם חולייתנים. כמובן שיש עוד כמה תכונות שמבדילות ביניהם, אבל אלה הן תכונות שמאוד מאוד בולטות. ואנחנו נמשיך בסרטונים הבאים לראות מה מאפיין כל אחת מהשמונה מחלקות שאנחנו רוצים לציין בחולייתנים. כך אנחנו מסיימים את הפרק הראשון של הקורס. למדנו על זואוגיאוגרפיה, למדנו על המיקום של ארץ ישראל, המיקום המיוחד של ארץ ישראל מבחינה זואוגיאוגרפית, וראינו את הרצף של המחלקות. עכשיו בהמשך אנחנו נעבור על מחלקה מחלקה ונראה מהו הצד האבולוציוני והמשמעות של כל צד כזה. אצפה לכם.